כמה שהאדם יותר מגיע להכרה שהוא שמור ומוגן, כך הוא מגיע יותר לשמחת אמת. מזמור קוף ממהה בתהילים, תהילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברכה שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך. מי ששם לב, יש שם את הסדר של א' ב', ארוממך זה א', בכל יום זה ב', גדול השם ומולל מאוד ג', כל המזמור הזה מסודר על פי א' ב'. אות אחת חסרה שם. יש שם דילוג על האות נון. אחרי האות מם, עוברים מיד לאות סמך. סומך השם לכל הנופלים. האות נון פתאום נכנסה פה לאמצע הפסוק. סומך השם לכל הנופלים. האות נון עברה ממקומה לאחר האות סמך. למה? חז"ל אומרים שלימדו אותנו כאן יסוד גדול. כשהאדם נמצא במצב של נפילה, מצב של קושי, שידע שהקדוש ברוך הוא סידר את השמיכה ואת השמירה ואת ההגנה עוד לפני שהאסון קרה. כלומר, התרופה מוכנה עוד לפני המכה. זה כלל שהגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה. למשל, ניקח את מגילת אסתר. ושתי נהרגה, מי הפכה להיות מלכה? אסתר, למה היא הפכה להיות מלכה? כי עוד מעט, המן, עוד כמה שנים, הרי כל הגזרה של המן הייתה כמה שנים אחרי שאסתר הפכה להיות מלכה. המן יגזור להשמיד, להרוג ולאבד את כל ישראל. מכין הקדוש ברוך הוא תרופה למכה, שם את אסתר במקום שם, את תהיה מלכה, כדי שאם עם ישראל יתקנו את מעשיהם, שכבר התרופה תהיה מוכנה. כבר תוכלי לטפל במה שצריך ולהציל. יש היום מחקר של פרופסור יקירה אהרונוב, מועמד כבר כמה שנים לקבלת פרס נובל על התגלית שלו. הוא טוען שעל פי הפיזיקה החדשה של מכניקת הקוונטים, העתיד משפיע על ההווה. היום זה מדעי לחלוטין. אתה רואה שקורה היום דבר, זה נראה לך קרה בגלל מה שהיה בעבר, או בגלל מה שקורה היום. הוא אומר שמכניקת הקוונטים מוכיחה שהיום קורה דבר, כי עוד שנה עתיד להתרחש איזה מאורע בעולם, ומהיום זה כבר קורה כדי להכין את עצמו לקראת העתיד. מי שהיה אומר שזה שייך למדע לפני כמה שנים, זה מדע להגיד דבר כזה שהיום מתרחשים דברים בגלל העתיד, אבל הוא מוכיח את הדברים. מוכיח את זה מדעית, מועמד לפרס נובל, אפשר לחפש בכל תוכנת חיפוש, פרופסור יקירה אהרונוב, לראות את הדברים. בספר המהפך 3 יש לי שם פרק על הנושא הזה, שהעתיד זורם להווה עם המחקרים האלה מול מה שכתוב בדברי חז"ל. הסוד הזה של יקירה אהרונוב נמצא בפסוק הזה. למה האות נון עברה לאחר האות סמך, סומך השם לכל הנופלים? כי לומר שעוד לפני שהנפילה התרחשה, הקדוש ברוך הוא כבר הכין את ההגנה ואת השמירה. כלומר, העתיד השפיע על ההווה. זה דבר שצריך לחזק כל אדם כשהוא מרגיש קושי, מרגיש סבל, כסף שהוא לא יודע עכשיו יחזור, לא יחזור, בעיות בריאותיות. צריך לומר לעצמו, עוד לפני שחטפתי את המכה, הקדוש ברוך הוא כבר הכין את התרופה, אני עדיין לא יודע איפה היא, אבל התרופה מוכנה. כשיגיע הזמן, זה יפעל.